מי מכם שעבר היום סמוך לקולנוע תל אביב, בוודאי שלא יכל להתעלם מכתובות הגרפיטי שהקיפו את קירות הבניין. מדובר למעשה בתערוכה לכל דבר, שבה לקחו חלק קרוב ל-100 אמני רחוב מהארץ ומחול. לדבריהם, מדובר בהעלאת המודעות לחדש אזורים מוזנחים ומבנים נטושים. המטרה בעצם זה להשתמש בחללים שנמצאים בעיר, חללים נטושים כמו החלל הזה, ולנצל אותו לצרכים כאלה. אני לא חושב שיש בזה משהו פגוע ומשהו רע. בסך הכל הרעיון מדליק לפי דעתי. I'm coming here for one week and I am invited by someone who's living here in Tel Aviv by Inspire. I didn't know it was illegal, you know. No, because there are so many walls free here to do. So in Paris you can find some building like this so big in the center of Paris because they use it very quickly. בעיניי זה יפה, זה צבעוני, זה כיפי, זה שמח בעיניים, לא כל הזמן אפור, אפור, אפור. אני רוצה לקחת אותך רגע ללוקיישן מסוים. עכשיו בוא תגיד לי אתה, גם זו נחשבת בעיניך האומנות? ודאי, צבעוני, כל האפור הזה שכל הזמן העיר הזו סופגת עוד אפור ועוד אפור, אז לקחת ספסל ולעשות אותו צבעוני כל כך, זה... ומי אנחנו שנקבע אם זה אומנות או לא, שאני מוצא את זה יפה ואני חושב שזה מספיק לנו. מילא הספסל, אבל אנחנו כרגע בתוך תא הטלפון ותראה בסביבך איך הוא נראה. זה יופי, ראית את הסרט ביל וטד, היה סרט מאוד גדול פעם, ששני חבר'ה כאלה דודס אמריקאים שנוסעים בזמן, אז לדעתי אני רואה פה משהו מההשראה הזו, שאם תוכלו לצלם מתחת, אז הפכו את זה, את התא הטלפון רגיל שיש ברחוב, לתא טלפורט בעצם, שכאילו זה היופי באומנות האורבנית הזו, שאתה לוקח משהו יומיומי ואתה בעצם... נותן לו נופח אחר לגמרי, ואופי אחר לגמרי, ומשנה אותו. אתה יודע מה הבעיות בכל הסיפור? זה בעצם השחטת רכוש ציבורי, כל הדבר הזה. מסכים איתך בקטע הזה, יש בזה קטע גם לא חוקי, אבל מצד שני זה אומנות. מעיריית תל אביב נמסר כי היא רואה בחומרה את המעשה, ותדאג להשיב את השטחים הציבוריים לקדמותם.